מי שיש לו את הראש, יכול להשתלב בכל חברה שעוסקת בתחום הפיננסי, ובכל מקום צריך בן אדם עם שכל ישר. התחום הזה עובר כל הזמן שינויים. הרבה יותר כניסה של טכנולוגיה, הבנת הטכנולוגיה, השימוש בטכנולוגיה. אנחנו ב-2018, ומערכות המסחר היום הן וירטואליות. כל מה שצריך זה קוד, סיסמה, ואפשר להתחבר לעולמות מופלאים. הבחירה בהתמחות פה היא ביום הראשון. אתה בוחר עוד לפני שהתחלת ללמוד, באיזה התמחות אתה רוצה ללמוד. כך שבעצם הסטודנט המיועד לסיים את ההתמחות, תואם וחי ומריח את העולם הזה שבו הולך לעסוק לאורך כל שנות התואר, ולא רק בשנה האחרונה. בכל שנה מגיעים לפה גופים לעשות יריד תעסוקה, תמיד חסר להם עובדים. אני רואה גם את הבוגרים, אנשים שפגשתי בתור אנשים בשכבה הראשונה לפני שנה-שנתיים, וחלקם כבר הגיעו להיות אפילו סמנכ"לים. כשאנחנו רואים מולנו את הסטודנט, אנחנו שואלים את עצמנו דבר ראשון, אוקיי, הסטודנט הזה הולך יום אחד לעבוד בחוץ, הולך לעבוד בשוק. מה הוא יצטרך לדעת? אם נדרש תרגול בחדר עסקאות, יש לנו בעצם חדר שהוא חדר עסקאות אמיתי, שבו הסטודנטים יושבים ומנהלים תיקים מול הבורסה באמת, ולכן הם בצורה כזאת מקבלים התנסות אמיתית של האווירה והסטרס הכרוך בזה. מרצים שבאים מהשטח, מהתעשייה, ומלמדים ומרצים אצלנו, אם זה בצורה של סדנאות, אם בצורה של קורסים מלאים, לפעמים בהרצאות אורח. היתרון הגדול שלהם מבחינתנו, היכולת אחר כך גם לקלוט בוגרים לתעסוקה, הפניקס ומנור המבטחים, וגם עם חברות שמה שהן מביאות זה ידע, אם זה בתחום הנדלן, קלר וויליאמס, אם זה בתחום שוק ההון והמסחר הממוחשב, אינטראקטיב ברוקרס. הלימודים כאן הם קודם כל חוויה. המרצים שלנו, תתפלא או לא, אוהבים שסטודנטים מדברים, אוהבים לשמוע אותם מתווכחים, מביאים דעות, שואלים שאלות, מאתגרים אותנו. אותם מרצים, הם באים גם מהתיאוריה והפרקטיקה, והם גם הם בעצם מחוברים לעשייה ברמה כזאת שהם בעצם צמחו, חלקם צמחו בתוך המערכות הכספים ומבינים אותם לעומק. אנחנו חפשים את השיטה, בלי לפגוע ברמה האקדמית, להעביר את הידע ככה שכולם ייצאו טובים מאוד. אחד הדברים שאנחנו מאוד מקפידים עליו מתוך הבנה שסטודנט שמגיע אלינו צריך להתפרנס ולקיים את משפחתו, זה בעצם להתאים תוכנית לימודים שמאפשרת לסטודנט להתפרנס, במקביל ללמוד, ועדיין להיות מקצוען. בעצם מי שמסיים את ההכשרה אצלנו של התואר הראשון, יכול בעצם להשתלב במגוון מאוד רחב של משרות במשק. אנשים משתלבים במשרות בבתי השקעות, בתור יועצי השקעות, בחברות הביטוח, וגם בעולמות של כלכלה, ניהול כספים, השקעות, כולם תחומים שנפתחים פה, ואנחנו נותנים לסטודנט להכיר אותם כבר במהלך לימודים.